מבחינת התוכן, הייתה לי השקפת עולם ברורה, והיא הייתה אנטי בן גוריון. בכל התחומים. זה לא שהייתי אופוזיציה כאן או שם או שם או שם, אלא אני חשבתי על מדינה לגמרי אחרת, ואני התנגדתי למדינה של בן גוריון ממש בכל התחומים. אחד היה קשור, אני גם לא הפרדתי, בעיניי זה היה הכל אותו דבר. זה היה שלום עם הערבים, זה היה היחס לערבים בישראל, זה היה מהר מאוד הבעיה העדתית, זה היה הבעיה של שחיתות וכל מיני דברים כאלה. ובעיניי זה היה כל יחידה אחת. רציתי מדינה אחרת, חילונית, מתקדמת וכו'. זאת לא הייתה דעת מיעוט, זאת הייתה דעת מיעוט קטן, זהיר, שולי. ועמדה לפני הבעיה, איך עושים עיתון עם תפוצה המונית, שידגול בדעות מנוגדות לחלוטין לקונסנזוס הלאומי. זה דבר בלתי אפשרי, אפשר להוכיח את זה שזה בלתי אפשרי. והפתרון שלי היה בחורות ערומות. לא ערומות בהתחלה, בהתחלה היו קצת לבושות. כלומר, באופן סכמטי, חצי העיתון הראשון היה פוליטיקה, בעיות סוציולוגיות, בעיות המדינה והחברה הישראלית. חצי השני, רכילות, נשפים, פרשות וכל הדברים האלה. דברים שאף עיתון בארץ לא נגע בהם אז. עיתון יפרסם על איזשהו גירושים, מה פתאום, זה בכלל לא עלה לדעת. מה, דבר, הארץ, הבוקר. היום פונים אליי בטלפונים פעם ביומיים שלושה, האם אתה זוכר או למה תפרסם ב-1954 פרשה של דניאל פאר. אז דניאל פאר אני מקרה זוכר, כל השאר אני לא זוכר כמעט. למה פונים אליי? שאין שום מקור אחר. העולם הזה היה העיתון היחידי בארץ במשך עשרות שנים שדיווח על דברים שקורים בחברה הישראלית. וגם דיווח, היו לי כמה מטרות. א', לאפשר לאדם נורמלי לקרוא את העיתון למרות שהדעות לא מצאו חן בעיניו. ב', להכניס איזו רוח אופטימית, שזה החלק קל, מבדח, קל, למרות שהחלק הפוליטי יכול להיות מאוד מדכא. וזה המתכונת, מסתבר שזאת המתכונת מנצחת, ושהעיתון השיג תפוצה אף פעם לא גדולה, אבל תפוצה סבירה, שאפשרה לו את הקיום.